מיטל, מה נשמע? מה שלומך? צהריים טובים. צהריים טובים. אני לא מאמינה שכבר נגמר החופש הגדול. עוד נגיעה אחת וזהו. יותר מדי מהר עבר. מהר עבר, היינו בחופשה פה במכללה. נכון. סוף סוף חוזרים. כן, האמת שאני אוהבת שגרה. כן, ואני חושבת ש... אבל צריך חופש גם. צריך חופש. צריך לעצור, לעשות הרבה דברים טובים. לאגור כוחות. כן, הספקתי לעשות הרבה דברים טובים. חופש? כן. מאוד חשוב. כן. היה לי זמן כזה של התבוננות בכלל גם, כאילו מה עשיתי, מה אני עושה השנה, זה תחילת שנה, תחילת שנה עברית, גם בראש השנה. נכון, נכון. מה אני רוצה בשנה החדשה לעשות. נכון. ובעיקר איך אני רוצה להיות, מי אני רוצה להיות השנה הזאת. מי אני רוצה להיות. אנחנו כבר ממציאים את עצמנו מחדש. שאלת השאלות. נכון. את יודעת, אמרתי לך, בגלל זה אנחנו קוראים את ספר התורה שוב ושוב, כי אנחנו צריכים ללמוד להיות, אנחנו אנשים אחרים. כל פעם. אז אנחנו כל פעם קולטים את זה בזווית אחרת, בראייה אחרת, לגמרי. תפיסה אחרת. אז אמרתי לך שבאמת אני חושבת שהדברים, אחד הדברים החזקים, שעשיתי פה עוד פודקאסטים עם עוד אנשים, ואני כל הזמן אומרת, יו, זה מטורף, כמה שהדברים כל כך נכונים, וכמה שהמדרשים והסיפורים מהתורה כל כך מתחברים לחיים שלנו היום. חד משמעית. אבל אני לא, אם הייתי שומעת את זה לפני כמה שנים, בטוחה שלא הייתי לוקחת את זה למקום הזה. אז את משתנה. הסיפור אותו סיפור, אנחנו משתנים, ואז זה מתאים לזה אחרת. זה ממש ככה, אני ממש מזדהה עם זה. וככה, אתה יודעת, אמרתי לעצמי, טוב, עוד שנייה מתחילים את השנה. מיטל, איך אנחנו מתכוננים, אחרי שהילדים שלנו היו בבית. כן. הרבה זמן בחופש. כן. עם הרגלים שאנחנו לא עושים בדרך כלל כל השנה, עם הקלות שאנחנו לא מקלים כל השנה, עם שינויים שיש בחופש שמה לעשות. ואז חוזרים ללימודים, וכל אחד עם הקושי שלו. נכון. ופתאום הבעיות של החברתיות, הלימודיות. תראי, זה לא שזה לא היה לפני, זה היה. זה צף חזרה, זה כאילו... זה צף חזרה, כן, כי עכשיו אני צריך עוד פעם לחזור לקור היתוך הזה, שנקרא בית ספר, ואני צריך בבית ספר להתאים את עצמי חברתית, לגבולות, למסגרות, לכללים שיש בבית ספר, ואני צריך בנוסף לזה להתאים את עצמי גם לעצמי, וגם לבית ספר וגם לחברים, כי זה לא רק בית ספר עצמו, זה גם לחברים, כאילו מה הולך מבחינה חברתית, איזה מנהגים, תרבויות, דברים שגורמים להיות מקובל או לא מקובל. הרי אחד הדברים שדיברנו עליהם הרבה, זה שהרי המוח עובד ברמה הישרדותית, ויש לנו שני סוגים של הישרדויות. הישרדות אחת זה הישרדות קיומית, שזה ההישרדות של פעם, היום כמעט ואין אותה, זאת אומרת, חוץ מבשביעי באוקטובר שהיה לנו באמת הישרדות קיומית פה, אבל במהות העיקרית ביום יום, בן אדם לא קם בבוקר ואומר אני אחיה או ימות היום. אנחנו יודעים שאנחנו נחיה והכל בסדר, וממשיכים הלאה. אז בהישרדות הקיומית אנחנו בסך הכל בסדר. בהישרדות החברתית, שזה ההישרדות השנייה, זה ההישרדות המהותית, שכולנו היום נמצאים בה, האם אני שייך או לא שייך, האם אני מקובל או מקובל, אוהבים אותי או לא אוהבים אותי. זה ההסתכלות הכוללת שיש לנו היום בהישרדות הזאת, ואז כל מה שעובר לי בראש, זה ההתנהלות לי או לכולם, כן? בהתנהלות זה מה אני עושה שאוהבו אותי יותר, שיקבלו אותי יותר, שאני אהיה חלק שייך יותר. את יודעת מה זה מקפיץ לי הדבר הראשון? הדבר הזה שהם חוזרים אחרי הלימודים, ואז הם באים ואומרים, יו, אמא, את יודעת שזאתי וזאתי הייתה שם, וזאתי וזאתי הייתה, איך זה מתג אותי עכשיו? כאילו, איך היא תבוא תגיד איפה היא, מה היא עשתה שהיא הייתה בחופש? עכשיו, גם כל הקטע הזה של ליד מי יושב ליד מי. נכון. וואי, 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 שזה אחד הדברים. נכון. שמנסים כל הזמן למזער נזקים, המורות... אבל הם קודם מעבירים בכוונה, דרך אגב, כדי שזה לא יהיה טאבו. שזה לא יהיה זה המקום שלי קבוע. וגם, אני אגיד לך יותר מזה, וזה גם מיומנות שאני רוצה לתת אותה להורים, שזה חשוב מאוד, לפתוח את החשיבה לדרכים חדשות. זאת אומרת, גמישות היא הם המפתחות להצלחה בחיים. ככל שאני גמיש יותר. אז אפשר לעשות טריקים כמו למשל, אם אתם רגילים להתלבש מכנסיים ואחר כך חולצה, תתלבשו הפוך. חולצה ואז מכנס. אתם רגילים לעשות דברים בסדר מסוים, תהפכו את הסדר. רגילים לנסוע לעבודה בצורה מסוימת, תיסעו הפוך. המוח מתחיל לפתוח את החשיבה, וזה ממש, את זורקת אותי עכשיו למה שרציתי בכלל לדבר איתך היום, זה על 3 תיאוריות נפוצות. שיש ברוב המוסד הזה שנקרא מערכת החינוך, ואני רוצה ככה לשבור מיתוס גדול. בספר מה מלמדים אותנו? 3 דברים. כשקטן מלמדים אותך לא לצאת מהקווים, נכון? נכון. יופי, אבל זה לא נכון.
למה? ובואו נדבר על זה שנייה אחת. אני אפוצץ לך אחד, נפרק אותם. לא לצאת מהקווים או לא לצאת מהקופסה, מדבר על חשיבה מקובעת. אוקיי? גמישות היא כל המיומנויות שהכי חשוב לנו בעניין הזה. חשוב להבין ולזרום ולחשוב מחוץ לקופסה. הרי איינשטיין בכלל סילקו אותו מהבית ספר, אמרו שהוא לא נורמלי. לא רצו בכלל שהוא יהיה חלק מהמערכת, שהוא טיפש, שאין לו כלום. אבל איינשטיין, כמו שאתם יודעים, איינשטיין זה איינשטיין. והוא היה גאון, הוא רק היה שונה. ובגלל שהוא חשב שונה, אז הוא הצליח לחשוב מחוץ לקופסה ולפתח רעיונות מדהימים. וברגע שהילד שלכם הוא שונה, אל תקטינו את זה, נהפוך הוא. תגדילו אותו איפה שהוא שונה. תעצימו את המיוחדות שלו. תנו מקום למיוחדות שלו לפרוח. ולכן אני אומרת, כן לצאת מהקופסה. כן לאפשר לילד לחשוב אחרת, לעשות אחרת, לא לדכא את זה. הרבה פעמים הורים אומרים, לא, למה אתה לא יכול להיות כמו? כן, כלל. למה אתה לא יכול להיות כמו זה או זה, או כמו חבר שלך, או אח שלך, לא פה, כי הוא לא פה, וזה בסדר שהוא לא, והוא לא צריך להיות כמו. הוא צריך להיות הוא, וזה מבורך שהוא, כי זה המיוחדות שהוא בא להביא לעולם הזה. אז זה טעות מספר 1, שהרבה מאוד אנשים עושים, וזה גם מה שמחנכים אותנו בבית ספר לצערי, וזה לא נכון. מי קבע שלצאת מהקופסה, או מהמסגרת, או מהתמונה, בצביעה זה לא טוב? אולי זה טוב. אולי זה הציור הכי יפה שיכול לצאת. כן, תסתכלי על פיקאסו, תסתכלי על כל האומנים הגדולים, זה לא מחייב שככה זה צריך להיות. יש לזה הרבה פרשנויות והסתכלויות, וזה חשוב לראות את השונה בעניין הזה. אוקיי? הדבר השני, הטיפ השני שאני רוצה, או טעות נפוצה שנייה שאני רוצה ככה לדבר עליה, היא המקום שאומרים לנו לא לטעות. ופה יש נקודה קריטית ומשמעותית ממש, שאני אומרת לכם, כן לטעות. מי לא טועה? שלא מנסה. מה? אוהבת לנסה. אני לא מי שלא עושה. מי שלא עושה לא טועה. זה אומר שאם אני יודעת שאני לא עושה, אז אני לא אטעה, נכון? או שאני לא אטעה. אני אגלה לך סוד. גם מי שלא עושה, הוא עושה את הטעות הכי גדולה, שהוא לא חי. בדיוק. וזה הטעות הכי גדולה שיכולה להיות. ולכן מבחינתי אין דבר כזה לטעות, יש דבר כזה ללמוד, ולכן אנחנו לא טועים אף פעם, אנחנו לומדים. כל דבר שצריך לקרות לנו קורה לנו כי הוא צריך לקרות לנו, ולכן הוא מדויק עבורנו, וגם אם הילדים שלכם עשו משהו, ומבחינתכם זה טעות גמורה, דפדפו. תהיו עסוקים בלשבת עם הילד שלכם, ולהגיד לו, אוקיי, מה אתה יכול ללמוד מזה? את מכירה את ההורים שאומרים, אני לא רוצה שהוא יעשה את הטעויות שאני אין חיה כזאת. איך נהיית מה שנהיית, כי עשית את ברור, אני מי שאני היום, בזכות כל הטעויות שעשיתי, יותר מכך אני אגיד לך, כל המיליונרים הכי גדולים בעולם, היו בפשיטות רגל. הרי תנתן לך ככה טיפ בנוסף. הדבר הכי בסיסי, במהות של מה זה מיליונר? מה זה מיליונר? לא, שיש לו כמה מיליונים בחשבון. זה בתפיסה, בפשט. כן. בפועל זה לא, כי מחר ייקחו לו את כל המיליונים, הוא יפסיד את כל המיליונים, הוא לא יהיה לו את כל המיליונים. בן אדם שיודע לייצר כסף. מצוין. בן אדם שלא משנה אם יש לו או אין לו את המיליונים, גם אם לקחו לו עכשיו את המיליונים, יכול לייצר שוב. הוא יכול לייצר בתודעה שלו, בראש שלו ובעולם החומר כמובן, הרי חוק היצירה הכפולה, יש חוקים ליקום, חוק היצירה הכפולה אומר שכל דבר נברא פעמיים, פעם אחת בדמיון שלנו, בראש שלנו, בתודעה שלנו, ופעם שנייה בעולם החומר, בעולם המציאות. ולכן אם הוא בתודעה שלו, בטוח במעל 100% שהוא יכול להשיג את זה, והוא עושה פעולות כדי להשיג את המיליונים, כל המיליונרים הכי גדולים בעולם היו בפשיטות רגל והרימו את עצמם, או הפסידו המון כספים, לאו דווקא פשיטת רגל, אבל הפסידו המון כסף, ולא צלחו בכל החברות שהם היו, והרימו את עצמם עוד פעם. ואת יודעת מה, אני אדבר גם על עוד משהו, לפני שאני אגיד את הטעות השלישית. אחת התפיסות הגדולות ביותר, מבחינתי בכל אופן, בעניין הזה, זה ההבנה הבסיסית, שכולנו כל כך חושבים שאנחנו צריכים להצליח לבד, ואנחנו לא צריכים להצליח לבד. כל המיליונרים הכי גדולים עובדים בשיתוף פעולה. הם לא בעלים בלעדיים של החברות שלהם.
אלא יש להם אחוז, טסלה, הוא 8 או 9%, יש לו 7% מטסלה, למאסק, אין לו את כל האחוזים בזה, כל השאר זה מניות, זה אנשים אחרים שקנו, אבל הוא הבעלים של טסלה, זאת אומרת, ועדיין הוא עושה את זה ביחד, זאת אומרת, כל המהות, זה איך אני יודע לרתום אנשים יחד איתי, לאחד, אז גם בבית ספר, הכי חשוב שילדים ילמדו, ואיך הם ילמדו דרך אגב? שהם יפעלו שיעשו. כן, אבל איך ילדים לומדים? נראה להם, נכוון אותם, מה זאת אומרת? נכוון אותם זה נחמד, כמה פעמים אמרת לבן שלך משהו והוא עשה? מעט מאוד, אבל מעט מאוד. אם אנחנו נעשה, אז הוא יעשה. זה מצוין. זאת אומרת, המהות העיקרית זה שאנחנו נעבד דומה, אז אם אתם רוצים שהילדים שלכם יהיו חברתיים, אז תכניסו חברים הביתה. תהיו חברותיים אתם, ואז הם לימדו לפתח מערכות יחסים ולהיות חברים, אוקיי? תזמינו, תאפשרו, תתקשרו לחבר הזה ולחבר הזה, תכניסו לבית שלכם אנשים, תפתחו את הלב. ואז הם יראו שזה נחמד וזה כיף, ואז זה יהיה שם. אתם רוצים שהם יהיו נחמדים? תחייכו. אל תהיו פרצוף איך כל היום. תחייכו בעצמכם, ואם אתם תחייכו, אז אתם תעדדו את זה הלאה, ואז הילדים שלכם גם יחייכו. תהיו טובים במהות, וברגע... טובה. כן, אם הילדים לומדים מהתבוננות. אם אני אהיה X, הוא יהיה גם. הוא לומד מאיך שאני, זה כמו, אני תמיד צוחקת על זה שיש הורים שאומרים לילד שלהם, אל תעשן, אבל הם עומדים עם סיגריה ומשהו. כן, זה לא בריא. ממש, זה לא בריא, זה נורא, זה התמכרות, זה זוועה. האחוזים מדברים בעד עצמם, באחוזים מאוד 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 גבוהים, הילד בסוף יהיה מעשן. למה? כי זה מה שהוא רואה בבית. ולכן ככל שאנחנו נשנה את התפיסה שלנו, ונאפשר לילד שלנו להיות בתודעה של אבא שלי כזה, אז כנראה זה טוב, אמא שלי כזאת, אז כנראה זה טוב, אז אני מעדד. וזה אומר בדיוק ככה, את זוכרת הפודקאסט הקודם שלנו, שאמרתי, בעצב תלדי בנים, והילדים שלנו בעצם מעצבים אותנו, זה בדיוק זה. אנחנו צריכים להיות הדוגמה הכי טובה עבור הילדים שלנו, ומה שאנחנו רוצים שהילדים שלנו יהיו, אנחנו צריכים להיות. זאת אומרת, להתעצב מחדש. בדיוק, להתעצב מחדש ולהשתנות, ואם יש לי נטייה להיות דחיינית, ואני רוצה ללמד את הילד שלי לא להיות דחיין, אז אני צריכה... זה כאילו להיות דחיינית. בדיוק, לעמוד בזמנים וביעדים ובדברים שאני רוצה לעשות, כדי שהילד שלי ילמד מזה. דרך אגב, זה למה מאוד חזק, אוקיי? כדי להיות דוגמה אישית לילדים שלי. אז מתוך המקום הזה והתפיסה הזאת, יש הסתכלות מאוד רחבה ועמוקה ביותר, על איך אני יכול לייצר שינוי בילד שלי. זה פשוט להיות מי שאתה. ואת יודעת מה? העולם מריע למעשים. ברגע שאנחנו עושים מעשים ומקדמים, היקום מריע. מה זה מריע? הוא עוזר לנו, הוא נותן מתנות. אוקיי? ככה זה עובד. ברגע שאני מחליטה החלטה, בדיוק היום היה לי טלפון, זה ממש קריטי מה שאני אומרת עכשיו. היום היה לי טלפון של תלמידה שלי שסיפרה לי סיפור. ואמרה, כבר הרבה זמן אני אומרת לה, את חייבת לעבור מהבית שלך, יש לה בית מקסים, אבל הוא בפינוי בינוי, וזה ממש מזעזע, היא גרה בסחירות, אבל אי אפשר לחיות ככה, זה סיוט. ואני אומרת לה, יאללה, תעברי, קדימה, הגיע הזמן לשנות, וכבר אני אומרת לה הרבה זמן, והיא, רגע, עוד לא, אז אמרתי, שתחליטי זה יקרה. היום היא התקשרה לדווח לי, שהיא החליטה, ותוך יומיים היא מצאה בית. וואו. זאת אומרת, היא מצאה בית, היא עוברת, וכאילו זה נפל לפור, ותוך יומיים היא מצאה שלפני חברה אני מחפשת, אני לא מוצאת, אבל היא לא החליטה. אז ברגע שאנחנו מחליטים משהו, והוא מסונכרן עם התדר האנרגטי שלנו, זה פשוט קורה. זה קורה וזה קורה בטוב, וזה כיף לא נורמלי שהדברים מתגלגלים ככה. אוקיי? אז זה משהו שממש ממש ממש חשוב. ועוד דבר אחרון חשוב ממש, שאני רוצה להגיד אותו, שזה הטעות השלישית, שמדברים על זה שבבית ספר מלמדים אותנו לא להעתיק. ואני רוצה לנפץ את הדבר הזה. למה? ואני אדייק את זה. לא להעתיק זה לא להעתיק במבחן, כי אתה עושה את המבחן של עצמך, נכון? אבל בחיים האמיתיים, תעתיקו. תראו בן אדם מצליח, לכו תלמדו ממנו. מה הוא עשה? למה להמציא את הגלגל? אנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל. אנחנו פשוט יכולים להעתיק. את רואה מישהו שמבחינה חברתית מוצלח? לך תראה מה הוא עושה. אולי הוא אכפתי לאחרים, הוא מתעניין. תהיה גם. תעתיק את זה. תעתיק את הדברים הטובים. בטח. תעתיק את הדברים הטובים. תראה, אני אומרת, דיברנו על להעתיק במבחנים וכאלה.
אז כשבן אדם מעתיק במבחן, אז אחר כך בריל טיים, תחשבי רופא הולך מעתיק במבחנים, מתישהו יצטרך לעשות את הניתוח, נכון? וואו. ואז אין מה לעשות, כאילו, אתה לא יכול לרמות עד אין קץ. ובחיים האמיתיים, גם אם אתה מרמה, באיזשהו שלב, זה מתגלה. חזק, זה כאילו גם אם אתה עכשיו מעתיק ממישהו ואתה עושה, אתה מרמה את עצמך. נכון, כי אז אתה לא אתה. אתה יכול להעתיק ממנו הרבה דברים, אבל אתה לא יכול להעתיק כהשראה. כהשראה, אבל אתה לא יכול להיות מישהו אחר. לא. אל תנסה לעשות דברים שאחרים עושים אחד על אחד. תעתיק דברים טובים, תעתיק מידות טובות, תעתיק התנהגות טובה. נכון. תעתיק אנרגיות מאנשים. כן, אם בן אדם מצליח, תראה מה הוא עושה שהוא מצליח. איזה כיף, ברכה. כן, אני אוהבת את אלה גם שאומרים, אני לא צריכה, זה בעלת טבעי, זה לא, היא עושה עבודה, תעשי עבודה, תצליחי. אני עושה עבודה כל הזמן. אני לומדת כל הזמן. אני מתפתחת כל הזמן. את יודעת, אנחנו מזינים את עצמנו כל הזמן, במה? במסרים שאנחנו קוראים. אם אני שבר חדשות כל הזמן, אז התדר שלי יהיה די מדוכא, אני חייבת להגיד, ועצבני. מדוכא ועצבני. אוקיי? אבל אם התדר שלי משתנה, ואני בוחרת להזין את עצמי, באנשים שגורמים לי להתפתח, לגדול, ללמוד, לראות את הדברים בזווית ראייה אחרת, שאני שומעת פודקאסט כזה, או פודקאסט אחר, שיש בו ערך, שאני מקבלת ממנו משהו, ואני פותחת את החשיבה שלי, אז כן. ואם הילדים שלנו רוצים להיות משהו מסוים, וזה לא משנה, אם זה להיות רקדנים, או להצליח ברובוטיקה, או בכל דבר, כל תחום, קראטה, או כל דבר שהם לומדים, הרי הם הופכים להיות כמו המורים שלהם. נכון? הם מדברים כמו המורים שלהם. אני אומרת לך, יש לי תלמידות ותלמידים שאומרים לי, את בראש שלי. אני מדבר אותך. ולמה הם מדברים אותי? בגלל שהם קיבלו השראה. והדיבור הזה עובר, ואני שואלת את השאלות, ואני מבינה שהשאלות שלך שזורות לי בפה. דרך אגב, הרבה פעמים שאני מדברת עם תלמידים, אני לא צריכה שתגיד לי מי הייתה המורה שלה. זה מדליק. הייתה לי שבוע מישהי שהתקשרה, ובטונציה שלה, ורצתה להחמיא ולהגיד תודה, ושמעתי אפילו בזה איך היא דיברה, אמרתי וואי אני יודעת מי המרצה שלה, שמעתי כאילו דיברתי כאילו הקול של המרצה, היה לי כאילו המילים יצאו בפה שלה, אבל שמעתי את המרצה מדברת. זה מדליק. ואמרתי זה כל כך נכון, דרך אגב גם על קוטריות של אנשים, שני הצדדים, בוודאי. אני יודעת אם הוא דיבר לפני שהוא קיטורים שלו, הוא מעתיק קיטורים, הוא מעתיק תלונות, חד משמעית. שאם הוא יתלונן אז אוקיי יקשיבו לו, יקשיבו לך גם שתבוא להגיד מילה טובה, זה כל כך חזק. הייתה לי תלמידה שהייתה איזה סיפור כלשהו, בדרך כלל אני לא מדברת עם תלמידות, והחלטתי להרים טלפון ולטפל במקרה באופן אישי, והתקשרה אחרי שבוע שהעניין, סיימנו לטפל בסיפור שלה, שבאמת היה מאוד מאוד מורכב, וכאילו גם מאוד הזדהינו, ורצינו באמת להיות איתה בתחושה שהיא הרגישה באותו זמן, והיה איזה עניין אישי בבית, התקשרה להגיד תודה. זה היה כזה יפה, אמרתי, אני חייבת להגיד לך, שמעט מאוד, לצערי הרב, אני המון שנים בתחום גם של שירות, זאת אומרת, אני לא רק במכללה, זה לא משנה, אנשים היום כאילו חושבים שרוצים לשמוע אותם מתלוננים, אם טוב לך אל תדבר, לא, תדע גם להגיד שטוב לך. זה חשוב מאוד. תדע לספר את הטוב, תדע להגיד את הטוב, תדע קראת טוב בכלל. נכון. מה זה בכלל? נכון מאוד. זה א' ב' אותת כמטפל, א' ב' להגיד תודה, בעצם כל מטופל שמגיע לך, כל אחד שעזרת לו, תודה שהיית שליחה שלך. זה האושר הכי גדול. נכון. שאת מצליחה, אני ככה אנצל את המעמד ואני ככה אספר, היה לי שבוע ממש מרגש, ואחת המטופלות שלי, שגם תלמידה שלי, החלימה פעם שלישית מלימפומה נון-הודג'קין, מסרטן. בפעם הראשונה והשנייה היא לא עשתה טיפול תודעתי כלשהו, אלא עשתה כימו והקרנות, ובפעם השלישית היא החליטה שהיא עושה שינוי בחיים שלה, וזה ממש מרגש, כי היא עשתה שינוי ואז היא הגיעה ללמוד, היא למדה, היא פתחה את הראש והתחילה ללמוד, ושם הכירה השינוי, התחלנו לעשות טיפולים גם, היא עשתה טיפול, היא השתנתה ברמה התודעתית, וברוך השם היא נפטרה מהסרטן, היא החלימה, היא עשתה שלום בית עם עצמה, היא עזבה את העבודה שלה, היא הבינה שהעבודה שלה תובענית מדי, והגיע הזמן לעשות פסק זמן רגע, והיא מנכ"לית בחברה מאוד גדולה, החליטה לעזוב את העבודה שלה, ולעשות סדר וארגון ומה שטוב לה,
היא לקחה את הזמן להיות עם הילדים שלה, שברגיל היא הייתה באוטומטים של עבודה הבית, כאילו מרתון של אישה וורקולית, ממש ממש בטירוף, והיא פשוט עצרה. היא עצרה, לא עצרה מתוך נבהלתי ואני לא רוצה, לא, הפוך, מתוך בחירה של אני לוקחת את הזמן, להבין מה אני רוצה. עצירה מקדמת כזו. חד משמעית, עצירה כדי לבנות מחדש אחרת. וזה מרגש, והבטחתי לה שברגע שאני אקבל את הפט סיטי, ושהוא יהיה תקין והכל יהיה טוב, אני עושה לה הפרשת חלה. והשבוע ב-18 לחודש, אמרתי לה, קבעתי לה ביום שני, זה יצא בול, זה יצא גם יום שני הוצאת ספר תורה, זה היה כאילו יום שני, בערב זה היה יום שלישי, כי זה כבר מתחלף ליום שלישי, אז זה פעמיים כי טוב. אז היה גם יום שני, גם יום שלישי, וגם ה-18 לחודש, שזה חי, 18 זה חי, ואז אמרתי לה, זה התאריך. אז קבענו, נסעתי, היא גרה ביוקנעם, נסעתי עד יוקנעם, היה מרגש, בטירוף, עשינו הפרשת חלה, היא בחיים לא עשתה הפרשת חלה. זה הפעם ראשונה, זה היה מאוד מאוד מרגש, עשינו הפרשת חלה, היה עוצמתי וממש כולם בחו. מאוד מרגש. כן, היה מרגש ממש, וחזק ועוצמתי וכיפי, ואני ממש ממש מודה לה על הזכות הזאת. נסעתי ביחד עם שותפה שלי להפרשות חלה, קוראים לה נועם, אישה מהממת שאני מאוד אוהבת אותה, והיא השותפה שלי להפרשות חלה, ועשינו הפרשת חלה, אני לא עושה את זה ברגיל, זה פשוט משהו בפנים. זה נכון. כן, זה העברתי עד היום איזה 4, זה הרביעי אני חושבת, של הפרשתך, אבל היה ממש מרגש. דיברתי איתם הרבה על אדם וחווה, ועל נשים וגברים, ואיך אפשר לשפר זוגיות, והיה מצחיק, בעיקר מצחיק והרבה רגש, וכולם יצאו עם אורות. זה היה כיף, לא נורמלי. חזרנו הביתה מאוחר, בסיפוק אדיר, ובהתרגשות גדולה, אני עד 3 לא יכולתי לישון. מרוב ההתרגשות, ויום למחרת כולם שלחו לה הודעות שזה הייתה הפרשת חלה הכי מרגשת שהם היו בה, ושזה היה עוצמתי וחזק. ומה אני רוצה להגיד לכם בעצם? שריפוי לא מגיע מלעשות את התהליך הזה או הזה הרפואי. ריפוי מגיע משינוי בתודעה. משינוי, זה לא שאני אומרת שכל מי שעובד וחלה בסרטן צריך לעזוב את העבודה שלו. לא. ממש לא. ממש לא. מה שאני אומרת, זה צריך להקשיב לקול הפנימי, לעשות את השינויים הנדרשים, אוקיי? אבל ברור לי לגמרי שמשהו בקצב של החיים, בכלל סרטן זה שר ורוטן, אולי נעשה על זה יום אחד פודקאסט שלם, כי אפשר לדבר שעות על סרטן, אבל המהות העיקרית זה סרטן, זה שר ורוטן, זה יש משהו בחיים שלי שאני רב איתו, נלחם איתו, אוקיי? ממורמר עליו, אוקיי? כל איבר מסוים, כל סרטן, יש לו משמעות אחרת, זה לא אותה משמעות. אבל במהות העיקרית יש חשיבות ממש ממש גדולה, להבין מה המסר שהגוף בא להגיד לי. הוא לא סתם ניצר את הסרטן, הרי כל מחלה שהיא, באה להוזיז אותנו מהמקום שאנחנו נמצאים. היא באה להגיד, יקירתי, את לא בכיוון הנכון, שאני כיוון. אז אני משנה כיוון. את צריכה להקשיב אבל. צריך להקשיב ולהיות. לאן לשנות כיוון? זה לא רק לשנות כיוון. אז אם אנחנו חוזרים רגע לבית ספר, תחבקו את הילדים שלכם, תאהבו אותם, תעריכו אותם, תפרגנו להם, ואם הם טעו, אז הם לא טעו, הם למדו. תהיו עסוקים בלמידה, כי זה יגרום להם לפתח אמון בכם, וזה יגרום להם לא לפחד, לבוא ולהגיד, אמא, עשיתי ככה וככה, וקרה ככה וככה וככה, אז התנסית, מה קרה? לא קרה כלום, הכל בסדר. כאילו, לא... אמרתי לך. ואמרתי לך, בדיוק. כל האשמה הזאת שאנחנו זחקים עליהם. נכון, לא צריך, מיותר. הכל בסדר, הכל בסדר. ואם תהיית, אז נתקן. אנחנו לא באמת טועים. ככה שהם רצה. הכל לטובה. אני אומרת, הכל מתבלבל לטובה, זה בסדר גמור. זה צריך להבין את הקונספט, ההקשר. וכשאנחנו מבינים את ההקשר ומבינים את הקונספט ומבינים למה הדברים קורים, הרבה פעמים אנחנו מגלים את זה בדיעבד. אחרי איקס זמן. אתה תספר סיפור קצר, אני לא תספרתי לך את זה על הדירה שלי? לא, תספר סיפור. היינו אומרים לקנות בית במזכרת בתיה, לפני 10 שנים, כן, 10 שנים בערך, 9-10 שנים, ומצאנו דירה מקבלן, 5 חדרים, מרפסת 30 מטר, כאילו מתחת ל2 מיליון, שזה הזיה, היום הדירה הזאת שווה 4 מיליון, אבל אז היה 1,950,000, כאילו זה היה וואו, ומהבחינה הזאת, כאילו מבחינת כל האלמנטים זה היה מבורך, באנו לחתום על החוזה, היה סעיף אחד בחוזה שעורך דין עשה לנו רגל, אמר לא בשום פנים ואופן, מה היה הסעיף? הסעיף היה
שאם ויש הוצאות נוספות שקשורות לקבלן, כאילו שהעירייה מחייבת את הקבלן, זה נופל עלינו. והוא אמר בשום פנים ואופן, אז עכשיו העירייה רוצה להחליף את הריצוף בחוץ, אתם תשלמו, מה פתאום? בשום פנים ואופן, אני לא מוכן. וזה קרה כי שנה לפני כן הוא בנה בתים ולא היה את הסעיף הזה, ואז החליפו את המנגנון של הממדים. בממדים יש את הבוקסה הזאת, זה עלה כמה אלפים טובים, והוא היה צריך לשלם את זה, ואז זה פגע לו בהכנסה, אז הוא הכניס את הסעיף הזה. אז הוא התעקש על הסעיף הזה, ואנחנו התעקשנו שלו, והתפוצצה עסקה, ולא קנינו את הבית. לימים, וכל זמן ההורים שלי אמרו לי, עשית טעות, זה בית טוב, אחר כך קניתי 4 חדרים, ב-200,000 שקל פחות, וקטנה יותר, משמעותית, עם מרפסת 6 מטר, הבדל הקטן, כאילו, ממש משמעותי, וכל זמן אמרו לי, חבל על הבית הזה, אמרתי, לא חבל, הכל בסדר. לימים, הבת שלי הייתה בת 5, הייתה בגן, אחת האימות אמרה, אני אקח אותה אליי, ותקחי אותה אחר כך, שהילדות ישחקו ביחד, אמרתי, בסדר, קחי את הכתובת, הלכתי לקחת באה אליה הביתה, ופתאום אני עולה, ואני אומרת, זה הבית שהייתי צריכה לקנות, אותו בית, בול, אותה דירה, זו הדירה, זו הדירה שהייתה מדוברת בקבלן, זו הדירה האחרונה שנשארה לו בפרויקט, איך שאנחנו ויתרנו על העסקה, הוא מכר אותה בעוד 150,000 שקל, זאת אומרת, הוא הרוויח מזה הרבה, אבל, ואז, כאילו, אמרתי, כנראה זה לא שלי, זה לא היה צריך להיות שלי הבית הזה. ותראי עד כמה זה מדויק, הגעתי לדירה, אני אומרת לה, זה הבית שלי, זה הבית שלי, הקבלן קראו לו ניסים, אמרתי, זה הבית של ניסים, וזה, היא אומרת לי, תקשיבי, אלוהים אהב אותך. אמרתי לה, למה? אז היא אומרת, בוא אני אראה לך, כל בית רטיבות, כל הבית, הבנייה הייתה על הפנים, על הפנים, על הפנים, וכל הבית רטיבות, זה היה מזעזע. קודם כל הוא איחר להם בבנייה ב8 חודשים, אז הייתי צריכה לשלם שכירות ועצבים וזה וזה, ומי כמוך יודעת שקונים בית ויש שיפוצים והכל, זה עושה ריבים בזוגיות, זה עושה בלגן. אני הייתי בהיריון אז, זה כאילו, הייתי בהיריון עם האור, כאילו מי צריך את הלחץ הזה שאת בהיריון ואת צריכה, כאילו זה לא מתאים. וכל העומס הזה, זה לא היה לעניין בכלל. מאוד לא נון, הדירה מזעזעת, כל הדיירים בבניין תובעים אותו, כולם תוסכלים, אי אפשר לתקן את הרטיבות הזאת, צריך ממש לעשות תיקון מהיסוד, זה כל חדר יש לו רטיבות אחרת עם רמת עובש, כאילו היא אומרת, היא כבר נמאסה על שפשף אקונומיקה, וחומרים לעובש והכל, זה כאילו בקירות. העובדים שם היו שם ממש מתוסכלים, ואז הם פגעו לו בבנייה בצורה משמעותית, ולצערי זה קורה, אבל הם עשו לו נזקים מטורפים, והוא לא ממש סידר, כאילו, אז זה בתביעות, אבל זה לא נפטר. אז כאילו מאת השם אני אומרת, השם שמר עליי שאני לא אתמודד עם הנזקים האלה. אז נכון, הדירה היום שווה יותר מהדירה שלי, אבל אם את משווה עלות מול תועלת, ברור שהייתי מעדיפה שקט נפשי, שאני נכנסת לדירה, זה שווה את כל הכסף שבעולם, והדירה הבאה תבוא מכיוון אחר. כאילו הכל בסדר. זה היה זה, וכאילו אני ממש בנינוחות עם עצמי, ומי יודעת אם הייתי שורדת את זה או לא שורדת את זה במערך הזוגי, המשפחתי שלי, אם היינו צריכים זה בעלי, אז היה פדנט מאוד, כאילו דברים צריכים להיות ככה, ואם לא אז זה כאילו מערער. אז היום לא, היום הוא גמיש יותר ממני, אבל היום הוא ממש נהיה גמיש. זה מדהים, כי פעם אמרת על הקטע הזה שאם היינו יכולים לקרוא את הספר מהסוף להתחלה ואמרת על הסוף, היינו, הבנתי. אז זה בדיוק זה. זה איך הבנתי, לא תמיד יש לנו את הבנתי. נכון. זכית. לקח לי 5 שנים, ופה זכיתי לקבל שבעצם הדירה הזאת הייתה טוב שכך היה, ולא קיבלתי אותה, אבל זה בדיוק המקום של לדעת לסמוך על בורא עולם, שהוא יודע מתי לתת לנו, מתי לא לתת לנו, ואם הוא נתן לנו, לא נתן לנו, הרי את זה לטובה. ובאמת הכל לטובה. זה אחד התובנות החזקות ביותר שלי בעניין הזה. אז זה באמת אחד הדברים החשובים. אז מתחילים את הבית ספר, נתחיל את זה ברגל ימין, תחבקו את הילדים שלכם, תאהבו אותם, הם צריכים ביטחון, חום, ובעיקר אמונה שהם מוצלחים, אמונה שהם מיוחדים, אמונה שהם טובים, אמונה שהם יכולים ומסוגלים. צריך רק מבוגר אחרי אחד שיאמין בך, כל השאר שטויות. ואמונה שמי שצריך לחנך אותם, יחנך אותם, ולא לדאוג שהמורה הזו, המורה הזה, ומי תהיה המחנכת. נכון. ואנחנו מנסים לנהל את כל נכון. יותר מכך, אני אגיד לך, יש חשיבות גדולה לבית ספר ולמשקל שאנחנו נותנים לבית ספר, אבל אני רוצה להגיד שיש חשיבות יותר גדולה לבית שאנחנו גדלים בו. ולכן אני חושבת באמת, כאילו, תשקיעו במה שבשליטה שלכם. נכון. זאת אומרת, מה שבשליטה שלי זה מה אני עושה בבית עם הילדה שלי.
אוקיי? איך אני מחנכת אותה, איזה ערכים אני נותנת לה, מה אני מראה לה בבית, איזה אדם אני כדי שהיא תלמד להיות הבן אדם שהיא רוצה להיות. כל השאר יקרה. ואם יהיה אתגר כזה או אחר, בסדר, תפתרו אותו עניינית. אבל במהות, הרבה אומרים בבית ספר וזה לא בסדר, לא, עזבו, תצאו ממנגנון האשמה כל הזמן, נכון. ותהיו עסוקים באיך אתם יכולים לשנות, איך אתם יכולים לשפר, איך אתם יכולים לסייע, לעזור, כי את יודעת, הכוח הכי גדול, זה היכולת שלי לקחת את האחריות על החיים שלי בידיים שלי. זה קלה דרך אגב לא רק בבית ספר, בזה שאני אני לא מאשימה, אבל שאחרים או אנשים בכלל מאשימים, יוקר המחיה והממשלה והמדינה והעבודה, הכל והמלחמה והכל. יש אנשים שבתקופת הקורונה הצליחו לעשות מיליונים. והרוויחו חבל על הזמן, וגדלו, והתפתחו, ועשו תפניות ושינויים. למה? עוד פעם אני חוזרת להתחלה. גמישות מחשבתית, גמישות בחיים, היכולת שלנו ליצור משהו חדש ממה שיש, וכדי ליצור את זה, אנחנו צריכים לאפשר בראש להגיד, זה המצב, להכיר במציאות, וממנה לצמוח, ממנה ליצור משהו חדש, אוקיי? זה המצב הקיים, ואת יודעת, מי שאומר יקר לי גם מבחינת כסף, אבל לא רק כסף, יהיה יקר לו בכל מקום. זה לא רק במדינת ישראל, יהיה לו בקוסטה ריקה, ובארצות הברית, ובאפריקה, ובכל מקום בעולם, יהיה יקר. אני צריכה לראות מה אני צריכה להשיג בחיים, מה אני רוצה, ובעיקר מה הערך שאני הולכת לתת לעולם הזה. נכון. זה המהות העיקרית, זה מתחבר למושג אהבה. הרבה פעמים אנשים חושבים, מה זה אהבה? כשאנשים מסתכלים על המילה אהבה, מה זה אהבה? מה זה? זה חיבה בין שני אנשים. לא רק. לא רק, אנחנו באים באהבה, נכון? אז זה לא רק חיבה בין שני אנשים. אהבה, את מסתכלת באהבה רומנטית, כן? אבל אני לא מסתכלת על אהבה רומנטית, אני מסתכלת בכלל, המהות אהבה. כל אחד. המהות של אהבה הוא נתינה. רוב האנשים חושבים, אוקיי, אני אוהב, אבל מה... גם הולידה אהבה את זה... זה נכון. עולים ממני. חד משמעית. זה הסיבה שככל שהורה נותן יותר לילד שלו, הוא אוהב אותו יותר, כי הוא השקיע בו. זה מוצר מושקע. אז אם אני אשקיע בו... כפי כל דבר. זה נכון. זה אותו דבר אנשים שאת מכירה את אלה שמטפחים את הרכבים שלהם? ברור. ברור, בעיקר גברים. הם ממש מטפחים, מנקים, מסדרים. מה שהם לא מנקים בבית, הם מנקים את הרכב. נכון, משקים למה, אז ככל שהוא מושקע יותר, אז הוא אוהב אותו יותר. עוד בגלל זה הסיבה דרך אגב התכלית, שאומרים שאישה צריכה לגרום לגבר לרדוף אחריה. אוקיי, מה זה לרדוף? זה אומר להשקיע. זה אומר לא לרדוף, להגיד אוקיי, לא משחקי אגו, לא על זה אנחנו מדברים על להשקיע. ככל שהוא ישקיע, וזה לא יהיה קל להשגה, הוא יהיה אהוב יותר, נאהב יותר, אותו דבר הילדים, ככל שתשקיעו בהם יותר, הם יהיו נכס יותר טוב. תשקיעו בהם לשבת להכין שיעורי בית, לא בשביל השיעורי בית כשיעורי בית, אלא תשקיעו בהם את הזמן, את האנרגיה, את המשאבים, אוקיי? שהילד יושב, תשקיעו במה שהם טובים, בריקוד, בציור, בכל דבר, כל תחום, לא משנה. תשקיעו בהם, הם יעריכו את זה, הם ייבנו מזה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד אותו, שהוא חשוב עד מאוד, זה אנחנו חיים, אנחנו יצור שחי על סמך הרגלים, אוקיי? שעד כמה בבוקר, מה את עושה? אחרי זה אני פוקחת את העיניים. אחרי שאת פותחת את העיניים. פוצצת עיניים, פללת, נוטלת ידיים, מה עושים? תראי, לא שותה קפה. לא, שותה קפה. נראה לי את מתגעגעת קצת. כן, שותה מים. נראה לי את מתגעגעת לקפה קצת. זה הרגל מגונה נגיד. הרגל מגונה. אבל במהות יש לנו הרגלים בבוקר. את לא חושבת על זה עכשיו אני אקום לצחצח שיניים או לא אקום לצחצח שיניים? לא. ברור שכן. את חושבת על זה? האם לצחצח שיניים? לא, את לא חושבת על זה. את קמה, את הולכת לשירותים ואת מצחצחת שיניים. את לא חושבת האם לעשות את זה או לא לעשות את זה. זה כוחם של הרגלים. אז ההרגלים שאני פיתחתי לעצמי, זה שאני קמה בבוקר, אחרי הטקס של שירותים, צחצוח שיניים וכן הלאה, התארגנות, אוקיי? אני יושבת וכותבת תודות. וואו. אוקיי? וזה הרגל חשוב. וההרגל שינה של הבת שלי בלילה, זה הרגל שאנחנו יושבות, והיא אומרת לי 3 דברים טובים שהיה לה במהלך היום.
ו3 אתגרים שהיו לה, וגם אני משתפת אותה. ואיך היא פתרה אותם, ואם היא צריכה עזרה בפתירה הזאת, אנחנו מדברות על זה. לקחתי. קחי, זה אחלה, זה מחבר מאוד מאוד, וזה בונה. ולמה זה חשוב? כי הרגלים בונים את האדם. אז לי יש טקס בבוקר. אז אחד אני כותבת תודות, שהכתיבת תודות יש לה חשיבות נוספת. אני כותבת 10 תודות שאני מודה עליהן על יום אתמול, אוקיי? ועוד 2 תודות שעוד לא השגתי אותם, כאילו השגתי אותם. זאת אומרת, אני כותבת תודה רבה על התאומים שנכנסו לחיי. אוקיי? זאת אומרת, הם אצלי. אני כבר שם. זה לא שאני אקבל או שיהיה לי. כמו שכותבים מכתב מאוד נכון. נכון. אז זה כבר אצלי, בתודעה, זה יוצא ככה יצרתי את הזוגיות שלי הרי. הייתי אומרת, תודה רבה על בעלי המקסים שיש איתי בבית. אוקיי? תודה רבה. זה, אני בהוויה הזאתי. מחשבה יוצרת מציאות. חד משמעית, מחשבה יוצרת מציאות. ומתוך המקום הזה והתודעה הזאתי, זה מה שעשיתי. אז זה הטקס הראשון. הטקס השני שאני עושה, נגלה לכם סודות. תגלי סודות. יאללה. אני רושמת 3 משימות. כל יום. הכי חשובות. שזה הבייסיק שאני רוצה שיקדם אותי באותו יום. זה יכול להיות כל יום משהו אחר, יכול להיות אותו דבר דרך אגב. תלוי בתקופות. אבל 3 משימות, שבדרך כלל זה יהיה נגיד אחד רוטינה דומה, כמו יש לי קבוצה שאני מטפלת אותה, אז המסר היומי בקבוצה, זה המשימה הראשונה, אני לא זזה בלי זה, עד שזה הופך להרגל. זאת אומרת, כל דבר בנקודת זמן של 21 יום, הופך להרגל. משהו שאת עושה אותו 21 יום, הופך להרגל, והופך להיות רוטינה כמו של צחצוח שיניים, אין הבדל. אז אותו דבר עם ילדים. אז אני מתחילה לעשות ספורט 21 יום. בדיוק. 21 יום, זה נהדר. אוקיי? עכשיו זה הופך להיות שגרה. כן. וברגע שזה הופך להיות שגרה, זה הרגל. ממש ככה. זה הרגל. עכשיו שאני מריצה בראש, אני נזכרת באנשים שיש להם הרגלים, שהם לא שגרתיים. כל האנשים, ברור, כל האנשים המצליחים, העשירים, המיליונרים, מתחילים את הבוקר עם ספורט, כולם, עם תודות, אוקיי? טוני רובינס, תראי את הפודקאסטים שלהם, ואת תראי אותו דבר. קטע. אופרה ווינפרי, אוקיי? כולם בלי יוצא מן הכלל, מתחילים את הבוקר עם תודות ועם ספורט. למה? ספורט מעלה אנדרופינים, גורם למוח לחשוב יותר טוב, ומנקה את המוח. ולא להתחיל עם טלפון. הכי גרוע. הכי גרוע, כשאנחנו מתחילים עם טלפון, המוח מתחיל להיות מושבת, ואנחנו גולשים לבריחה לכל המקומות שאנחנו לא רוצים להתעסק איתם. וואו. אוקיי? מתוך המקום הזה יש חשיבות ממש ממש גדולה להסתכלות הזאת של איך אנחנו יכולים לבנות מחדש את הסדר יום שלנו, ואני, אתה יודע מה, אני ככה אסיים עם משימה. והמשימה היא, תרשמו לעצמכם 3 הרגלים, שבעקבותם או בעזרתם, אתם יכולים להגיע למקום שאתם רוצים להגיע. אבל לפני כן אתם צריכים לכתוב לאן אתם רוצים להגיע. איזה אדם אתם רוצים להיות. עכשיו את יודעת, אמרתי לך, אנחנו משתפרים כל הזמן וגדלים כל הזמן והופכים להיות אנשים, אז אפשר לעשות את זה לא במודע, שזה קורה כאילו בכל מקרה, כי אנחנו משתנים. גדלים, מתפתחים, אנחנו הופכים להיות אנשים. אפשר לדייק את השינוי. ואפשר להאיץ את השינוי, ואפשר לשפר את השינוי, ואפשר לבנות את השינוי, ואפשר, אז אני שואלת את עצמי כל שנה, מי אני רוצה להיות השנה? איזה, עכשיו אנחנו בדיוק בתקופה הזאת. מי אני רוצה להיות השנה הזאת? איזה בן אדם אני רוצה להיות? מי אני רוצה להביא לעולם הזה? והזכרתי לך מקודם מה זה אהבה. אני באה מאהבה. לבוא מאהבה, זה אומר לבוא, להשפיע ולתת לכמה שיותר אנשים. נתינה שווה אהבה, נקודה. ככל שאני עסוקה בלתת ליותר ויותר אנשים, ולהשפיע על יותר אנשים, אני מימשתי את האהבה שלי. זה המהות של אהבה. וגם בזוגיות שלכם, ועם הילדים שלכם, אל תהיו עסוקים מה הוא נותן לי, מה אני מרוויחה ממנו. זה לא מעניין. תהיו עסוקים מה אני נותן לו. אתם רוצים שהוא יביא לכם משהו, תביאו. אתם רוצים יותר מחמאות מהבעל? תתנו. תקבלי בחזרה. תקבלו. אבל תתני. ממש ככה.
תעשי, תביא. בהפרשת חלה, אחד הדברים שאמרתי להם, הם נורא צחקו, אבל זו האמת, אמרתי, גבר נותן, אישה מקבלת. אישה, התפקיד שלה, ככה גם נבראנו, מבחינה פיזיולוגית, מעבר לכך שאישה, גבר נותן, אישה נותנת, הייעוד של הגבר הוא לעשות האישה שלו מאושרת, אוקיי? והאישה יש לה תפקיד אחד, לדעת מה היא רוצה. שזה אתגר בפני עצמו, רוב הנשים לא יודעות מה הן רוצות. אז אם אתם תדעו מה אתם רוצות, גם מהילדים שלכם, אז אתם תדעו להיות מי שאתם רוצים שהילדים שלכם יהיו. לא בטוח שהם ייקחו את הכל ב100%, כי יש להם את האופי שלהם. תמחלו להם, תבינו את זה, תקבלו את המציאות as is, חבקו אותם ותאהבו אותם כמו שהם, כי הם מיוחדים כמו שהם, ותעצימו את המיוחדות שבהם, ולקבל את המציאות זה ההתחלה של ריפוי. כשאנחנו מקבלים את המציאות, גם עם חולי סרטן או חולים אחרים, אני עושה, התהליך העבודה שלי קודם כל, הוא לקבל את זה שהמחלה הגיעה. רוב האנשים רבים עם המחלה. אוקיי? איך זה קרה לי? למה זה קרה לי? הפוך, לקבל את המחלה. לא מעניין אותי למה. מעניין אותי מה זה בא ללמד אותי. מעניין אותי איך זה בא. ואם אנחנו עבור הילדים שלנו, נלמד את הילדים שזה כיף ללמוד, שזה נהדר ללמוד, אז הם לא יהיו, צריך ללכת לבית ספר, איזה עונש, אין לי כוח, לא בא לי, זה יהיה כיף, חוויה, מרתק, עוצמתי, תענוג. זה מה שזה יהיה. ויאללה, יש לנו הרבה שיעורי בית על הראשון בספטמבר. יאללה, קדימה. אין לנו הרבה זמן. אז תכינו רשימה של מה האתגרים, מה האתגרים שלכם. תכינו רשימה, מה ההרגלים שאתם לא כל כך אוהבים אותם. מה ההרגלים שמעכבים אתכם דרך אגב, מה ההרגלים שאתם רוצים לאמץ, ותתחילו לאמץ. כל פעם הרגל אחד, כל פעם הרגל אחד, תטמיעו אותו, תמשיכו הלאה. יש לנו את כל החיים לפנינו, אבל מתחילים מצעד קטן, עוד צעד קטן, ועוד צעד קטן, לא צריך הכל בבום, שעושים הכל בבום, הכל קורס. צעדים קטנים. צעדים קטנים, נכון, את יודעת, יש פינאלה, אני ככה אסכם, בדבר אחד מאוד קטן, יצא מחקר מאוד גדול, שגילה שאם אתה משקיע כל יום 16 דקות, זה מה שהם גילו במחקר, 16 דקות כל יום, בדבר שאתה רוצה, עד שנה אתה מקצוען. זאת אומרת, אם את רוצה ללמוד אנגלית, או ספרדית, או כל דבר אחר, אוקיי, גיטרה, או כל דבר, תשקיעי 16 דקות. כלום. מה זה 16? רבע שעה, אוקיי? אפילו לא סיימת להכין את הקפה וזה נגמר, או לשתות את הקפה. רבע שעה ביום, 16 דקות, ובזה נגמר הסיפור, ובטווח של זמן, של שנה, את מקצוענית בזה. זה הכל. אז כל יום תשמעו פודקאסט טוב. שעה, רבע שעה, תקראו ספר טוב. רבע שעה, לא כל ספר. רבע שעה, 4 עמודים, 5 עמודים, 10 עמודים. בסוף תגמרו את הספר. כל יום קצת, תחליטו מה אתם רוצים לעשות. תציבו את המטרות, החלומות האלה. ותתקדמו, ובעיקר שתהיה לנו שנה מבורכת, אמן. טובה מקודמתה, שבעזרת השם החטופים ישובו הביתה, אמן. שיהיה לנו שלום, ושהחיילים שלנו יישמרו מכל משמר, שיהיה בהצלחה לחיילים שלנו, להנהגה שלנו, שבעזרת השם יפתחו את עיניהם, ויתנו להם להחליט החלטות חכמות ונבונות לעם ישראל, למרות שאני בטוחה שאנחנו לקראת ביאת משיח, והגאולה בדרך לכאן, ולכן אני ממש אומרת שהכל מדויק, ומה שצריך לקרות יקרה, ומי שצריך להיות נמצא, ומי שלא לא, ומה שצריך לקרות יקרה בקצב שלו, והכל בסדר, ולכן תשמחו, תפתחו בעיקר בבורא עולם, שהכל קורה כמו שזה צריך לקרות. ומדויק לחלוטין. תודה רבה מיטל. באהבה גדולה. היה לי כיף, שיהיה לנו בהצלחה. אמן, שיהיה בהצלחה לכולנו. עם שנה חדשה. מרגש. שיהיה בהצלחה, תודה על הכל. באהבה גדולה.